בוא'נה, אתה רוצה שמישהו יתעורר פה? קבל דלקת ריאות מהדבר הזה. בבקשה. לא, אל תדאגו, אין לכם מה לפחד. אתם הגעתם למרכז רפואי ברזילי, לאגף ג' החדש. יש לנו פה מחלקת פרבלסת, פנימית, יש לנו קרדיולוגיה, יש לנו אורתופדיה, ילדים, יולדות. תודה רבה, ברוך השם, אנחנו לא צריכים שום דבר, הכל בסדר, ברוך השם. אנחנו רק שומרים פה על אתה יודע, ונורא נורא קר לנו. כן, צודקים, באמת קר. גם לי היה קר כשהייתי בחיים. חכו! אני רוצה להראות לכם משהו! הנה. יש לי פה... חכו. שלום דוקטור לוי. שלום לך. שלום לחבר הכי ותיק שלי. אתה לא הכי ותיק, יש ותיקים יותר. אתה היית כאן עוד בזמן הפלישתים. אתה בעצם היחידי שיותר מבוגר ממני. אני הייתי עוד לפני הפלישתים כאן. זוכר את הימים שהיינו פה מסתובבים והכל היה חולות, רק חולות, אולי איזה צריף אחד או שתיים. כלום לא היה פה, אתה זוכר את זה? בשטח הייתה רק קופת חולים הכללית. שום שירות אחר לא היה. היו כאן אנשים שהזדקקו לשירות. קיבלנו עם מעט כסף. בסוף השנה, לקראת השנת התקציבים הבא, נתנו לנו 119 תקנים להפעיל את כל העסק. אני הולך לראות מה קורה עם האחיות. תהיו בריאים. האמת שאחד החלומות האמיתיים שלי היה להיות אחות. לא סתם רופא, אחות. רוחל! אתה לא מתייאש, אני רואה. אתה מנסה בכל פעם ופעם לנסות להתקבל אלינו. נו, אז רחל, תסדרי לי, את מכירה פה כל כך הרבה שנים. אולי, בעבר היו לי קשרים, אבל עכשיו, אין לי, אני כבר לא עובדת פה. טוב, אז אם את כבר חוזרים אחורה, ספרי לי איך זה היה להיות הראשונים פה, איך שמקימים את הבית ספר, איך זה להיות בהתחלה. 26 בנות. כולן היו אחרי בגרות, זו הפעם הראשונה שהתחיל מחזור אחיות. פמפמו לנו במוח שאנחנו צריכות להיות the best. אבל אנחנו גם הוכחנו, אנחנו גם סיימנו הכי טובות בארץ. יודעת מה, אני אלך לדבר עם תו. שלום. שלום, מה טוב. שלומך? מקסים, מקסים. שנת 65, את חיילת צעירה, הגעת רגע מרמב"ם לפה. מה את עושה? בברזילי היו רק 2 מחלקות באותה תקופה. מחלקת הילדים, שבה אושפזו גם חיילים, ומחלקת היולדות והיונקים. כבר בהתחלה התפיסה הייתה תפיסה של אנחנו יחד עם המטופלים ועם המשפחה. עכשיו חידה. כמה זמן ארכה מלחמת 6 הימים? 6 ימים, אבל אצלנו היא ארכה יותר. קיבלנו הרבה מאוד ציוד מארצות הברית, פרסנו פה חדרי ניתוח לשעת חירום, אבל ניצחנו. 4 שנים מאוחר יותר, שנת 1971, כל חברי הכנסת מגיעים לפה, שרים, אנשים חשובים, עשור לבית החולים. הייתה החלטה להסב את שם בית החולים למרכז רפואי ברזילי. ברזילי היה שר הבריאות ששם אבן פינה להקמת בית החולים. שלום יעל. שלום לך. שנות ה-90. גלי עלייה מרוסיה, מאתיופיה, מקווקז, מאיפה לא? איך לשכת הבריאות מתמודדת עם כל כך הרבה עולים? היה לנו הרבה קשיים של תקשורת, של שפה, כי אנחנו לא דוברים את השפה הזאת, אבל התגברנו. אם יש הרבה רצון טוב וידע, אפשר להתגבר גם על הדברים האלה. אבל לשכת בריאות, בכלל לשכת בריאות,
למה דווקא תחת מרכז רפואי אחד? היתרון הגדול ביותר הוא שהאזרח יודע שיש לו כתובת אחת וכאן הוא מקבל את כל השירותים שלו. היתרון השני הוא החיבור שאנחנו יכולים לעשות בינינו, בין היחידות השונות והמחלקות השונות, כדי לתת שירותים הרבה יותר טובים ויותר ממוקדים. עוד לא דיברתי עם דוקטור לובל על עופרת יצוקה. אני הולך לדבר איתו. להתראות, יעל. להתראות. תראה, גם אנחנו הפלישתים לא בדיוק היינו מאוהבים בכם. אבל הבני דודים האלה זוקים עליכם טילים. ואתם בית חולים שצריך להתמודד עם הפצועים של אותם טילים. איך מטפלים בחולים תחת טילים? האמת שאתה צודק. תראה, אנחנו במרחק של פחות מ-12 קילומטר מהגבול. ברקע אתה רואה את המסגדים של העיר עזה. חדר המיון שלנו הוא חדר מיון מאוד מאוד קטן. אנחנו שוכחים מפוליטיקה. אנחנו מתרכזים בחולים ובנפגעים. ואנחנו מצליחים לעשות זה לא רע בעשור האחרון, שזה בהחלט היה עשור כבד. אז במטר על מטר יש חייל, פצוע פלסטיני שיכול להיות שנפגע מאותו חייל, רופא עזתי, ילדה פצועה עזתית, חולים ישראלים, רופאים ערבים או בני מיעוטים, ופלישתי אחד. והכל במטר על מטר. מרכז רפואי ברזילי בתקופה של עופרת יצוקה טיפל ביותר נפגעים מאשר כל בית חולים אחר, אבל זה טבעי בגלל שהיינו הכי קרובים לקו העימות. איך מתקיים חדר מיון לא ממוגן בבית חולים? אנחנו לשמחתנו בשלבים מתקדמים של בנייה. הוא יכלול חדר מיון ממוגן, הוא יכלול מחלקת אשפוז חירום ממוגנת וחדרי ניתוח ממוגנים. ולפחות חדר אחד בשבילי, עם נוף לים. חדר קטן בצד נעשה לך, סוויטה. יכין, הבטחת שתתנהג פה פלישתי טוב. מי זה? שוב פעם הוא. דוקטור שרף, הסתובבתי פה היום כל היום בבית החולים ופגשתי פה אנשים מדהימים. אבל איזה מין בית חולים זה בית חולים ברזילי? מה מיוחד בו? זה בית חולים שמספק שירותים לכל הקהילה פה בסביבה, סדר גודל של 500,000 תושבים. זה לא היה בתקופת הפלישתים. מה ההישגים של בית החולים? קודם כל, בעצם העובדה שהוא ממשיך להתקיים למרות כל הצרות שנחתו עלינו, ולמרות הכל, יש לנו מרכזי מצוינות. איך אתה רואה את בית החולים בשנים הקרובות? לפי דעתי, בית החולים הזה חייב לגדול ומהר. בית החולים הזה שהיום הוא 500 מיטות, יהפוך להיות בית חולים של, לפי דעתי, בין 800 ל-1,000 מיטות. זה בית חולים שהוא משולב עם בריאות הציבור. התכונה הזאת של שילוב עם בריאות הציבור יוצרת בית חולים שהוא קהילתי, שהוא מעורב מאוד בקהילה. תראה דוקטור שרף, אני מנסה כבר 3,000 שנה להתקבל לבית ספר לאחיות. אתה עוד מעט עוזב, מה אתה אומר על אני בתפקיד שלך? אפשר לסדר משהו. אתה בטוח שאתה מסוגל לעמוד בזה?